בסדר. יש לנו פה משקל, תגיד? משקל ויש חולה בתחום העיר במקרה? כן. כמה? 2-8, כן? כן. מזל חופשי, נכון, שאנחנו רואים. הוא יפה, נכון? מאוד יפה, יש לו עיניים ממש יפים. והוא עדיין ישן חצי-חצי. כן. רגוע כל הדרך. בטח. יש לך רגלה. כן, כן. יש לך תולים יותר שקטים. וואו, גם הרעש. אני יודעת שזה קשה לעבוד איתו. הוא רוצה כל הזמן להיות עם הלפטופ. כן, כן. ביי ביי. אבל יש לך תולים יותר שקטים. אם אתה עדיין רוצה חתול. אני אהיה בקשר איתך. תבוא לבקר, כשיש לך זמן. נתן לי הרבה חום. כן, נכון. היה חתום מאוד טוב. נכון. Kissing him on the head. Kissing him on the ringworm. I think I even that. Hi, Gina. Here's your adorable boy. Gorgeous, very cute boy. Hi. Cutie. Oh, he's a good boy.
opened it. So let me out. Yeah. Good girl. Yeah. Good girl. Tapuzi.